הילולה, אדמור הזקן, הרבי הראשון של חב"ד, ולכן צריך לספר סיפור על הרבי הראשון, אדמור הזקן. הוא כתב את ספר התניא וגם את השולחן ערוך. אז הסיפור, נספר סיפור שהרבי היה צעיר, היה בחור צעיר, והוא נסע פעם ראשונה לרבי שלו. מי היה הרבי של אדמור הזקן? מישהו יודע? מגיד מלבליץ, נכון. התלמיד של הבעל שם טוב. אז פעם ראשונה הוא נסע, והוא היה בין התלמידים, היו הרבה תלמידים צדיקים, הוא היה הכי צעיר בין התלמידים. כולם היו הרבה יותר מבוגרים ממנו. והוא היה מאוד מאוד מבריק, זאת אומרת, אדמור הזקן היה גאון גדול מאוד, וכולם הכירו. המבוגר הגדול בין התלמידים היה גם צדיק גדול מאוד מאוד, שקראו לו רבי מנחם מנדל מביטקס. ואותו רבי מנחם מנדל, אחר כך אדמור הזקן קרא את הנכד שלו, שזה צמח צדק על שמו, מנחם מנדל. וגם הרבי שלנו, קוראים לו באותו שם, זה הכל בא מהתלמיד של המגיד, הוא גם היה אצל הבעל שם טוב, רבי מנחם מנדל מביטקס. הוא היה הגדול, ואדמור הזקן היה הצעיר. אז זה חשוב שאנחנו נבין את הסיפור הזה. עכשיו, הסיפור הוא שאדמור הזקן היה שמה, הוא מאוד מאוד התעמק ללמוד תורה, ועד אז הוא כבר היה גאון מאוד גדול. הוא למד את כל הש"ס, כל התלמוד וכל השולחן ערוך, הכל ידע. ועכשיו הוא גילה מימד חדש בתורה, משהו חדש בתורה שזה החסידות. אז הוא למד מאוד מאוד חזק עם הבן של המגיד, שקראו לו רבי אברהם המלאך. הוא למד איתו חסידות, ולמדו מאוד מאוד לעומק, והאדמור הזקן היה הכי מעמיק בין כל התלמידים, אז הוא עשה הרבה מאמץ, והוא כל כך התאמץ, שהוא למד תורה שמה, שהוא גם חלה. מה זה חלה? שהוא נסע חולה. הוא נסע מאוד מאוד חולה. והוא שכב במיטה, ולא היה שם לא אשתו ולא אף אחד להשגיח עליו. אז בקושי אפילו ידוע החברים שלו שהוא חולה, רק שראו שהוא לא בא לשיעורים, אז סימן שהוא לא מרגיש טוב. אז באמת הלכו וראו ובדקו ומצאו אותו שוכב ממש מאוד מאוד חולה. אז רבי מנחם מנדל, החבר שלו הכי מבוגר בין התלמידים, אז הוא מאוד מאוד נבהל שהוא ראה שהרבי חולה כל כך, שהאברך הצעיר, החבר הצעיר שלהם כל כך חולה. אז הוא מאוד נבהל, והוא מיד רץ להביא רופא, שהרופא יטפל בו. עכשיו, מי היה הרופא? הרופא היה חבר ילדות, ממש שהאדמור הזקן היה ילד צעיר מאוד, היה לו חבר שלמד איתו בחדר, והחבר הזה קראו לו אברהם. וכשאברהם גדל, כמו האדמור הזקן, שנעשו בחורים יותר גדולים, אז האדמור הזקן המשיך ללמוד תורה, אבל אותו אברהם, הוא רצה להיות רופא. אז הוא הלך לגרמניה, והוא למד הרבה הרבה שנים להיות רופא. הוא נעשה רופא מאוד טוב. אבל הוא למד, כשהוא היה צעיר, הוא למד יחד עם אדמור הזקן, אז היה לו גם כן מאוד מאוד אהבת התורה. והוא שמע בגרמניה שיש את הצדיק הזה, הצדיק הגדול, המגיד ממזריץ', וגם כשהחבר ילדות שלו נמצא אצלו, אז הוא גם כן בא, הוא הפסיק את ה... הוא כבר גמר ללמוד רפואה. אז אחרי שהוא גמר, במקום שימשיך להיות שם רופא גדול בגרמניה, אז הוא רצה לבוא ולטעום את הטעם, עצוב טעם של החסידות, אז הוא בא למזריץ' ללמוד גם כן אצל המגיד. אז הוא היה שם באותו זמן, וקראו לו רבי אברהם הרופא. אז רבי מנחם מנדל מביטקס, הוא רץ מהר לרבי אברהם הרופא, והביא אותו שיראה מה המצב של התלמיד הצעיר, אדמור הזקן, שהיה מאוד מאוד חולה.
והוא הסתכל והוא בדק אותו, כמו כל רופא שבודק את החולה, הוא בדק אותו היטב, הוא הבחין שיש לו באמת מחלה מאוד מאוד קשה, השם ישמור, שזה ממש מסוכן, זה סכנת נפשות מה שיש לו. אז הוא הלך, הוא בעצמו, רבי אברהם הרופא, הוא הלך לחדר שלו, והוא התעמק גם כן מאוד מאוד בכל הספרי רפואה, כל מה שיודע רפואה, הוא מאוד מאוד התעמק, וכמה ימים הוא ישב וחשב מה הוא יכול לעשות, לעזור, להמציא איזו תרופה בשביל אדמו"ר הזקן. אז אחרי כמה ימים שהוא ממש התעמק כל הזמן, והוא לא אכל ולא ישן, ממש מסר את הנפש שהשם יזכה אותו שימצא תרופה בשביל אדמו"ר הזקן. אז אחרי הרבה ימים, אז פתאום הבליק אצלו בראש שהוא יכול לעשות איזו תרופה משהו חדש, משהו המציא איזו תרופה חדשה, שזה משחה שמושכים על החולה, אבל זה גם מאוד מאוד חזק התרופה הזאת. והוא בא והוא אמר לרב מנחם מנדל מויטב, שהוא זה שהביא אותו, הוא אמר לרב מנחם מנדל שברוך השם, השם גילה לי תרופה בשביל המחלה של אדמו"ר הזקן, אבל אם אני אשים לו את המשחה הזאת, אז האף שלו, המחלה, כמו שנסביר, המחלה זה היה בראש, בגלל שהוא כל כך התעמס בלימוד. והוא אמר שאם אני אשים את המשחה הזאת, אז זה יפגע באף שלו, ואף שלו ילך לאיבוד, לא יהיה לו אף. חס ושלום. אבל זה הדבר היחיד שאני יודע לעשות. אז מה לעשות? אז רבי מנחם מנדל מויטבסק אמר שלמעלה בשמיים האף של רב זלמנו, ככה קראו לאדמו"ר הזקן רב זלמנו, בגלל שהשם שלו זה זלמן. אז אמרו שלמעלה בשמיים האף של זלמן זה מאוד מאוד יקר, שהשם מאוד מאוד אוהב את האף של זלמן, ואסור לעשות משהו שזה יפגע באף של זלמן. ככה רבי נחמן מנדל אמר לרופא, רבי אברהם הרופא. אז רבי אברהם הרופא חזר לחדר שלו, ועוד פעם הוא התפנן מאוד מאוד עמוק מה הוא יכול לעשות, וכעבור זמן הוא יצא מאוד שמח, עם חיוך גדול על הפנים, והוא בא לרבי מנחם מנדל ואמר שמצאתי עוד משהו שאפשר לעשות תרופה לאדמו"ר הזקן, שזה לא יזיק לאף, אבל יש בין הנחיריים של האף, יש פה שני נחיריים, בפנים יש מחיצה בין הנחיריים, אז זה אומר שהמחיצה הזאת, מה שמבדיל בין הנחיריים של האף, זה ילך, זה צריך ללכת לאיבוד, אין לי צורך. ואז הרבי מנחם מנדל אמר, טוב, זה בסדר, שגם בשמיים בדיעבד, אם צריך להיות שהמחיצה הזאת בין הנחיריים, שזה ייעלם בגלל התרופה, אז זה לא נורא, העיקר שהוא יתרפא בגלל שהיה חולה מסוכן, סכנת נפשות. עכשיו באמת, כשמסתכלים, מתבוננים, ככה החסידים אומרים, כשמתבוננים בתמונה, יש תמונה של אדמו"ר הזקן, אז אפשר לראות בתמונה של אדמו"ר הזקן שיש שקע באף. יש לו שקע בתוך האף, שזה הסימן מה שנשאר מהטיפול הזה, שהמחיצה הזאת בין הנחיריים באמת זה נעלם לו, וזה השאיר רושם, גם בחוץ זה השאיר קצת רושם שרואים שקע באף שלו. עכשיו מה קרה? אז הרופא הזה, רבי אברהם הרופא, הוא שם את המשחה על האף, ואתם יודעים מה קרה? אחרי שהוא שם לו את המשחה, זה היה מאוד מאוד חזק. התחילו לצאת תולעים מתוך האף שלו. משהו ממש איום ונורא. המון המון תולעים התחילו לזרום לצאת דרך האף. והתולעים האלה, בגלל המאמץ, זו הייתה המחלה שלו. שהיו לו תולעים מאוד קרובים לקרום של המוח. יש מה שנקרא קרום המוח. ואם חס ושלום היו פוגעים בקרום של המוח, זה היה משהו הכי מסוכן שיכול להיות. אבל לפני שפגעו, הרופא, החבר שלו, רבי אברהם הרופא, הוא עשה לו את המשחה התרופה הזאת, וכל התולעים יצאו לו מהאף שלו. ואז הוא התרפא לגמרי, והוא חזר להיות 100% בריא. אז זה הסיפור, זה הסיפור שהאדמו"ר הזקן שהיה צעיר והיה חולה מאוד,
ויצאו לו התולעים מהאף. אבל צריך להבין את זה, אנחנו חסידי חב"ד, וכל דבר שאנחנו שומעים צריך להתבונן מה זה מלמד אותנו. כמו שהרבי אומר לנו תמיד שהמעשה הוא העיקר, וצריך לדעת מה הסיפור מלמד אותנו. זה, מה זה מלמד אותנו? שהרבי הראשון של חב"ד יצאו לו תולעים מהראש, בשביל מהאף שלו, בשביל לרפות, להתרפא. אז אי אפשר לדעת בדיוק, אבל כל אחד יכול להתבונן קצת. קודם כל, יש משהו טוב בתולעת? לא. תולעת זה רק משהו רע או שיש בזה גם משהו טוב, יכול להיות משהו טוב? מה יכול להיות טוב? זה נכון, כל מה שהשם ברא בעולם, אז חייב להיות משהו טוב בזה. אבל אתם יודעים מה שדוד המלך אמר, דוד מלך ישראל, שהוא המשיח, דוד מלכה משיחה? יודעים מה שהוא אמר? על עצמו. הוא אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. הוא אמר שאני כמו תולעת, אני כל כך קטן, שאני כמו תולעת. יש גם כן פסוק, תולעת יעקב. וגם יעקב אבינו נמשל לתולעת. מה זה תולעת לפי הפירוש הזה? זה מי שמחזיק את עצמו מאוד מאוד בשפלות. מאוד מאוד נמוך, כאילו שהוא שום דבר, שזה משהו טוב מאוד. זו מידה של דוד המלך, זו מידה של המשיח, שממש מחשיב את עצמו, חושב שאני כמו תולעת קטנה, לא יותר מזה. אנוכי תולעת, אני לא אפילו כמו בן אדם, רק כמו תולעת. זה דבר אחד שמלמד אותנו. וצריך להיות בשפלות, אבל זה עדיין לא מסביר למה התולעים יצאו לו מהאף שלו. שהיה צריך להוציא את התולעים, שהיו ליד המוח, ואם חס ושלום היו נכנסים למוח, זה היה הסוף, חס ושלום. אבל יצאו לו מהאף, וגם משהו קצת נפגע בתוך האף, שגם רואים את זה בחוץ. אז הדבר זה ככה, כתוב שהטבע של תולעת, התולעת, שזה לא מצד הקדושה, הטבע של תולעת שהוא אוכל והוא לא מוציא, הוא מכניס והוא לא מוציא. כל מה שהוא לא אוכל הוא לא מפריש, כמו כל אפילו חיות, לא רק בני אדם. חיות גם כן, רוב החיות שאוכלים אז מפרישים, מוציאים את הפסולת. אבל בתולעת כל הפסולת נשאר בתוך עצמו, לא מפריש ולא מוציא. הוא מכניס ולא מוציא, ככה הביטוי. עכשיו, למה התולעים האלה צריכים להוציא אותם? מה זה יכול להיות את הצדיק הכי גדול בחינה כזאת? שיש לו ליד המוח תולעים וצריך להפריש, להוציא את כל התולעים מהמוח שלו. ושזה יוצא לו דרך האף. אז ההסבר זה ככה, ואפשר להבין את זה, שיש מישהו הרי למה זה קרה לו לאדמו"ר הזקן? כן, בגלל שהוא כל כך למד במאמץ גדול מאוד מאוד ודברים חדשים ודברים מופלאים שאף אחד בעולם לא יכול להבין, אף הוא יכול להבין, מזה הוא נעשה חולה. למה מזה נעשים תולעים ליד המוח? אז העניין הוא שיש אחד, מה שהשם נתן ללמד אותו לכל החיים, שאתה, אדמו"ר הזקן, אתה הכי מעמיק ואתה מבין את הדברים הכי עמוקים שיש בעולם. אבל אסור לך להחזיק את הדברים האלה לעצמך. כמה שזה קשה, אתה חושב שבאמת אי אפשר ללמד מישהו אחר. יש דברים שאפשר ללמד מישהו אחר. אבל יש דברים שהם כל כך קשים וכל כך עמוקים שאי אפשר ללמד מישהו אחר. אז מה שהשם אמר לו, רצה לומר לו לא, שאפילו הדברים הכי הכי עמוקים אסור לך רק לקבל אותם ולהבין אותם ולא ללמד אותם למישהו אחר. גם ההשגות הכי הכי גדולות שלך, שזה כל הסודות של החסידות וכל התורה של בעל שם טוב וכל התורה של מלך המשיח, כדי להביא את מלך המשיח צריך הכל הכל ללמד, וגם צריך הרבה אריכות אף. צריך גם לעבור על האף, בשביל ללמד את הסודות הכי הכי עמוקים צריך להעריך אף, להעריך אף זה סבלנות. צריך המון סבלנות עם כל התלמידים שלך, שזה כל עם ישראל. ללמד אותם תורה ולא להיות כמו תולעת. אז מה אנחנו למדנו סך הכל? שיש שני דברים בתולעת. יש דבר אחד שכן צריך להיות כמו תולעת, שזה השפלות של התולעת.
שזה מידת דוד המלך, ואנוכי תולעת ולא איש. ויש מה שאסור להיות תולעת, וזה חידוש של האדמו"ר הזה, חידוש של החסידות, שעל החסידות, הגאונים הגדולים, הדברים העמוקים הם לא היו מסוגלים ללמד מישהו אחר. רק משהו קטן, אבל לא הדברים הכי עמוקים. אבל החידוש של האדמו"ר הזקן, ככה הוא אומר גם על הבן שלו, האדמו"ר האמצעי, שהדברים הכי הכי עמוקים שהוא משיג, הוא לא שמר את צדי עצמו. הוא היה צדיק אמיתי, צדיק זה כמו צינור פתוח, שכל מה שהוא מקבל, הוא מלמד את זה למישהו אחר. בשבוע הבא, ביום ראשון, זה ההילולה של החבר הכי טוב של האדמו"ר הזקן, וזו שמה מאנפוליה. והוא אמר שצריך ללמוד דברים טובים גם מאנשים לא טובים, כמו גנבים. שאף פי שלו, שהוא עבד, הוא עובד את היתר הרע שלו, אבל אנחנו עובדים את השם, ומי שעובד את השם יכול ללמוד מאיך שהוא עובד את היתר הרע, גם דברים טובים איך עובדים את השם. זה כתוב גם כן בעניין יציאת מצרים, כי ממנו מפרעה, כי ממנו ניקח לעבוד את השם. אז אחד מהדברים שלומדים מגנב זה שכל מה שעובד את השם בלילה להשיג, מיד בבוקר הוא מחלק את זה ומפזר את זה. זה אחד מהדברים שלומדים מהגנב, שהוא עובד מאוד קשה בלילה, בגלל שהוא עושה גניבות, רחמנא ליצלן, השם ישמור. הוא עובד מאוד מאוד קשה, אבל על הבוקר הוא מיד צריך לפזר את הכל, שלא יישאר אצלו שום דבר. אז כמו שרב זושל אומר את זה מגנב, אז ככה זה נקרא שגם כן הגנב הזה מוציא את כל התולעים. הוא לא, כל מה שהוא מכניס הוא מוציא את זה. הוא לא כמו התולעת, התולעת הרעה, שהתולעת הרעה מכניס ולא מוציא. אז שוב, זה שני הדברים שאפשר ללמוד מהסיפור הזה, שהרבי הראשון שלנו, שחב"ד, היה חולה, ובסוף החבר שלו עשה לו תרופה שכל התולעים יצאו לו מה... שאנחנו התלמידים שלו צריכים ללמוד ממנו וללכת בדרכיו, וגם כן שנתאמץ מאוד מאוד קשה להבין את התורה. יש אפילו ביטוי שצריך לשבור את הראש בשביל להבין טוב את התורה, אבל כל מה שמעסיקים, כל מה שמבינים, מיד לזכות מישהו אחר. וגם מה שהרבי מלמד אותנו, שמיד שאתה יודע משהו, מיד לעשות מצרים ללמד עוד מישהו, כל מה שאתה יודע. זה הסיפור האדמו"ר הזקן של היום, זכותו יגן עלינו, שנזכה למשיח. והנה
והנה השם, השם ניצב, ניצב, ניצב עליו ומלוא כל הארץ כבודו ומביט ומביט עליו ובוחן עם עובדו קראו אני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ נו, תתחילי, ושיננתם. נו, תמלי. ושיננתם. ושיננתם. לבניך. ודיברת. בם. ושבתך. בביתך. בביתך. ובלכתך. בדרך. ובשורבך ובקומך יגעתי ולא מצאתי לא מצאתי אל תעמי לא יגעתי ומצאתי אל תעמי יגעתי ומצאתי תעמי ויבטו לריח מוחו רבי עקיבא אומר זה כלל גדול בתורה הנה כל האדם ותכלית בריאתו ובריאת כל העולמות עליונים ותחתונים להיות לא יתברא דירה דירה עזוב את התחתונים עכשיו ישמח ישמח ישראל ועושב פירוש שכל מישהו מזרע ישראל יש לו לשמוח בשמחת השם אשר סז ושמח ודירתו בתחתונים עכשיו הנה יחי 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 מורנו ורבנו מלך המשיח יחי אדוני מורנו ורבנו משיח אלון ועד יחי אדוננו ורבנו משיח אלון ועד לחיים לחיים ילדים לחיים לחיים